אז שיתפתי אתכן בערכה המושלמת הזאת שקיבלתי ממזל כהן אחרי אני בעצם עוקבת כבר שנים סביב הנושא של הבריאות, והפעם ממש הופתעתי, הוציאה ליין איפור טבעי מינרלי שמתאים לכל סוגי האור, והחלטתי ביחד אתכן פשוט לפתוח ולנסות. את הלוק הקליל הזה אני יוצרת על אור הפנים הטבעי שלי בימים שלא בא לי מקאפ כמו בקיץ, משהו מושלם באיפור הזה שהוא לא נמרח, ואני פה מתחילה מהפודרה, יוצרת איזשהו קונטור מאוד מאוד טבעי לתת קצת צבע לפנים שלי. אני ממשיכה עם סומק לתת עוד קצת חיות וצבע לפנים, ואימא לי איזה גוונים אורסים, פיצ'י וקטמטם, פשוט פשוט מושלם. ואני ממשיכה עם הצללית המהממת הזו בגוון טבעי לתת עוד איזה טאץ' לפנים. ובחרתי בצללית השימרית הזאת כדי לתת קצת אור לפנים, אפשר גם על גלגל העין, ואימא לי זה פשוט מושלם. כאן אני בעצם ממלא קצת את הגבות עם צללית בגוון חום הפרפר כזה שמתאים גם לגבות וגם מתחת לעין לתחום. ולחלק האהוב עליי שפתיים, בחרתי שתי גוונים מתוך שלושה, ליצור איזשהו אומרי כזה מאוד עדין, אם עלי הם פשוט נעימים בטירוף. ואחרון חביב זה השימר, תקשיבו, אני אהבתי על המוצרים, הם נעימים בטירוף, מתאימים לקיץ, לספורט, אפשר גם על אור הפנים וגם על מייקאפ, זה פשוט נדיר, אני הלכתי לאמץ את הערכה הזו וממליצה לכם בחום ובאהבה.